יכולים לראות מבחוץ. רק אנחנו יכולים לראות החוצה. הם לא רואים אותנו. הם לא יכולים לראות אותנו. אולי הם גם לא יכולים לשמוע אותנו. זה מוזר. זה מאוד מוזר. אני רוצה להיות פה דווקא במקום שהכל אפור ושום דבר שלי לא נמצא פה ואין תמונה שלי ואין ספרים שלי, אין פסנתר שלי, אין חלונות שלי, אין בגדים שלי, רק אתם, רק אתם, רק אתם. ומי שיבוא. מי שיבוא. מי יבוא? מי שירצה. מי יבוא? מי שירצה, מתי שירצה. יבוא לראות, לשמוע. איך אפשר לשלוט על זה? אי אפשר לשלוט. איך את יכולה לנתב את זה? אי אפשר לשלוט. מה את יכולה לעשות אי עם אפשר זה? לדעת. לא, אבל את יכולה לתת איזשהו אני יודע כיוון. שאני רוצה להיות כאן הרבה זמן ואני לא יודע למה, כן, אולי... ואני יודע שאנחנו עלולים לסבול גם קצת אולי לפעמים באמצע. אבל איך אפשר לשלוט בזה? אם אנחנו פשוט נשיר בלי סוף יומיים, אבל נצטרך גם לשתוק. לאכול. לשתוק ולאכול. לישון. לשתוק ולשתות. וגם לישון, אבל אולי נהיה כאן הרבה זמן. אולי זה ירגיש ממש קצר, כאילו לא מספיק. יש גם כבר מוזיקה, גם בלי שאנשים... כמה זמן יכול להימשך? פעמון. רק התחלנו אני בזמן חשבתי שאפילו של כל שלב שיקרה ואיך אנשים ושאף אחד שלא יהיה שהמזכרות תפסיקו רגע, שהם יהיו כאן ויבואו, וכל פעם מישהו אחר יחזיק את הלפיד, ורק נשאר, ואז רק נוע, ואז הוא נותן לזמן לנוע. אולי לא נצטרך לישון בכלל. ולא נשאר, שתמיד כמו בצבא, שתמיד יש מישהו לפרוד ושומר. או שכן. שבזמן שמישהו שר, את תהיה חיה את המערכת. ואם יהיה לנו דובדבנים אז בכלל יהיה כיף. רוח פה נשארת חזק. ואז נאכל כל היום דובדבנים ולא נשיר בכלל, פשוט נאכל פה דובדבנים כל היום. יש כאן דובדבן אחד, רוצים לנסות? מישהו רוצה לנסות לאכול אותו ולראות אם זה מספיק לנו? אולי נצליח להפיל את כל המגדל הזה. אתה פירוטן שבינינו, תוכל אתה. אולי צריך פה קצת רוח מבפנים, להפיל את כל הבניין באיזשהו שלב, תוכל לראות אותנו כמו אפשר לדבר על רוח מהדובדבנים. להרגיש אותנו כמו שאנחנו מרגישים אותה, ולשיר אותנו ואם אנחנו לא מרגישים כמו שום שאנחנו דבר. יכולים לשיר אותה. האם לא להרגיש שום דבר? זה גם הרגשה כלשהי? אולי נצליח אולי נצליח. להפיל את כל הבניין הזה ברגע אחד עם כל הרוח שאנחנו עושים מבפנים.